אנחנו בכל זאת בירושלים, בבית אביחי, זה בית שיש לו אג'נדה לקרב בין יהודים חילוניים ויהודים דתיים, ולעסוק בנושאים כאלה של יהדות. ואת שרה פה אלי, אמנם זה יורם תיאר לב, שאז בכלל היה חילוני לגמרי, אבל רציתי לשמוע ממך אם יש לך, אמונה, אם יש לך משהו... קודם כל, השיר הזה נכתב בכלל לכנסייה, בארצות הברית, לאבנגליסטים. זה, אני לא ידעתי, כשהלכתי לאהוד מנוע, ליורם תהרלב, שכתב את המילים של השיר, חיטטתי לו ככה בארכיון, וראיתי את הטקסט של השיר הזה, פשוט התחלתי לבכות, ממש ככה. ואז הוא סיפר לך שזה... לא ידעתי את הסיפור, רק ראיתי טקסט, הוא נתן לי, הוא לא סיפר לי, רק לשנים אחר כך נודע לי. בכל מקרה, שאלת על הקשר. אגב, אברהם פריד עשה לשיר הזה ביצוע מקסים, והוא אמר לא אלי אלי, אלא כלי כלי. אבל בכלל, יש עכשיו סטייל כזה שלוקחים כל מיני שירים הכי חילוניים, נכון. והופכים את זה למשהו דתי. זה לא מוכיח כלום. לא. אבל אני שואל דווקא עלייך. בחורה מהצופים מחיפה, ילדה. לא רק מהצופים מחיפה, אלא מבית חילוני בהכרה. זאת אומרת, חילוני אידיאולוגי. אני זוכרת שההורים שלי היו ממש אנטי-דתיים. מכל מיני סיבות, גם שניהם, כל אחד, הם הגיעו לארץ בעצם, כל אחד בגלל השואה. כל אחד בסיפורו הוא. אבל היה בהם את הדבר הזה, אנטי, למרות שהסבים שלי היו דתיים. לפחות מצד אימא שלי, אני יודעת. ואני, לעומת זאת, תמיד הייתה לי איזה כמיהה, אנחנו גרנו בחיפה ליד שכונת ויז'ניץ, והם היו חסידי ויז'ניץ, וזה הלך עליי קסם, אני הייתי מוקסמת מהשטרי מילים האלה, שנראו לי כל כך סקסים אז. כילדה, אני מקווה, כן? כילדה, כן. זה עשה לי רושם ענק, וחוץ מזה, שאני בניגוד להוריי, דווקא כן הייתה לי זיקה לנושא הזה, למרות שלא קיבלתי מעולם חינוך דתי, אמנם ליל הסדר תמיד היה אצלנו בבית, וארוחת ראש השנה, אבל בית כנסת לא ראיתי, ושום דבר זה לא היה. אבל כן, אחרי הצבא, מצאתי את עצמי מדליקה כל יום שישי נרות, ואני זוכרת שבהתחלה ההורים שלי הסתכלו עליי כאילו זה טקס וודו, אבל הם קיבלו את זה, ואני מרגישה איזשהו בכל זאת, ובאיזשהו מקום אני מרגישה שזה סוג של חסך, ואני נורא מתחרטת ש... לא מתחרטת, אלה הם חיי, אבל אני חושבת שזה חסר לי, וזה גם חסר לבת שלי. באיזשהו מקום אני מרגישה שלא גדלתי ככה, לא חונכתי ככה ואין לי את זה, אבל האמונה קיימת בי. אני אדם מאמין בתוכי. והשם ארזי זה שם המקורי או שזה לא, איפה? לא, ממש לא. השם ארזי זה היה פיינבאום. והייתה תקופה הזו שהחליפו את השמות. עברתו אותם. מה, הכריחו אותך או זה היה בחירה? לא, אני כבר נולדתי לשם ארזי, איזה שנה לפני... לא, חשבתי אולי בלהקה הצבאית, אמרו לכם למצוא שמות עבריים. לא, ממש לא. אבל אני זוכרת שכילדה זה עצבן אותי נורא, השם הזה, שנאתי אותו. פונטית הוא נשמע לי מגעיל. ואני זוכרת שכעסתי נורא על אבא שלי, הייתי אולי בת 8 ואמרתי לו, מה זה ארזי? מה זה? זה כלום, כל אחד יכול להיות ארזי. יש לנו שם, שזה שורשים, שאנחנו יודעים מאיפה באנו, ואיך זה יכול להיות? למה מטשטשים ככה את העקבות? אתה יודע, זה... לא הבנתי מאיפה למה... מאיפה הם דרך אגב, מבחינת ארץ מוצא? אבא שלי נולד בגרמניה, ואימא שלי בצרפת, בשטרסבורג, אז השפה בבית הייתה גרמנית. אני, כשהיינו למעלה, אני אמרתי לך חצי בצחוק שאת מאוד יקית. נכון. ולא ידעתי שיש לזה בסיס עובדתי. הבית שלנו תנהל לפי שעון. זאת אומרת, אתה קובע איתי דרך אגב, אני תמיד אגיע 5 דקות קודם. אין, זאת אומרת, אני יודע... אורדנונג מוסזיין. אורדנונג. בגלל זה, דרך אגב, נגיד הצופים, המשמעת של הצופים, הייתה לי מאוד ברורה, ואחר כך להקת הנחל. זה הכל היה, הייתי מאוד, הרגשתי נוח תחת אוטוריטה, אתה יודע. אני רגילה לזה. אני רוצה לספר לכם. אני נורא ממושמעת, שתדע. כן, שמתי לב שמה שאני אומר לך את עושה. בשלשות גם.